היום אנחנו בעוד סרטון ואני הולך לעשות סרטון קצת שונה מהרגיל, כי תמיד הייתי משחק בקלאש רויאל. היום אני הולך לשחק במשחק אחר שנקרא סקריפט ריס. אני אעשה רק סרטון אחד כי גמרתי כבר את המשחק וזה משעמם כמו שאתם מבינים. אז עכשיו אני הולך להיכנס. הנה כתוב למעלה סקילטונס. זה בעצם משחק על החיים תאומים שעושים תרגילים וקונים תרגילים ונעליים, חוצות. את התרגילים קונים בעולמי. וזה שחקן שלי עושים את התרגילים. אני כולם מתחילים בשלב אחד כמו שכולם מתחילים. אני שונא את הפרסומות האלה פשוט. נותנים לי טיפ. בהתחלה סתם משהו נכון. אם אתם רוצים לראות עוד תרגילים אז נראה לכם. זה סתם משהו כזה. עכשיו קיבלתי 3 כוכבים כי זה שלב הראשון כולל. יש לי תרגילים שלא היה לי בהתחלה. וכמו שאמרתי סיימתי את המשחק. טוב, נותנים לי את הטיפ העשירי. איזה מוזר. אני הולך לזרוק אותם. וזרוקה. איזה זרוקה. וזה גול בקליל. טוב חבר'ה, החלטתי לעשות דברים יותר קשים שעכשיו אני אקבל טיפ 20. זה הולך להיות קשה. זה הזריקה. קראתי אותם. עברתי את שניהם. יואו. אם הייתי עושה תרגיל לא יותר קל זה עבור. Always 100%. ועוד אחד כזה. ועוד אחד כזה. ועכשיו אותו. אני עובר אותם בקליל. והופה. שניהם עברתי בלי להתאמץ. עכשיו גם אותו. ואתה בובו. לא קראתי לך. והוא חטף לי. אני לא יודע איך, אבל סבבה. עכשיו אותם הולך לקרוא הופה וקבל. זה היה תרגיל. השניהם עברתי עם התרגיל הכי מאפן שיש. עכשיו הוא התחטף לי את הכדור. ועכשיו את זה אני לוקח וגם אותו אני עובר ועכשיו אותו. וגם יש הבדל בין האדומים לכתומים. האדומים נוצאים עליי כן, כאילו סוג של בלמים. עכשיו אותו אני עובר. עכשיו בא בדרך הוא נעבר. הוא ניצח אותי. אז יש לי פתרון. ועכשיו גם אותו אני עובר. זה לא עושה את התרגיל. אחרי
אחרי שאני עובר את השלב הזה, שזה השלב האחרון, אני הולך לזה. הוא חטף לנודה, למה? סתר על הקלט רקע, אני פשוט בקטנה. חטף. אני מצליח. עכשיו הסרטונים שלו קצרים, עכשיו אני הולך לעשות סרטון הבא. חטפו. לא עכשיו זה. עכשיו אותו אני זורק ותרגיל. לחטוף לא יקרה. אולי להתקרב ולחטוף. או שזה כמה. אני צריך בוא. מה? טוב שיהיה, גם ככה אני הולך לעבור את המקום. עכשיו אותו אני הולך להביא. עכשיו אותו אני זורק. הבא בתור. ועוד תרגיל אחד. תרגילים מכוספות. עשיתי תרגיל מאפן. זה היה תרגיל. איזה רבוני. טוב, זה היה הסרטון היום ויאללה, ביי.